היום זה היום האחרון של פסח. רינה עשתה לי בורמוליקוס, והפעם חידוש עם אבקת סוכר. זה אורגינל. כל הכבוד לרינה שמפנקת אותי. תודה רבה לרינה אהובתי. בלעדייך אני חצי בן אדם. את החמצן שלי. אני אוהב אותך אהבת נצח. שומעים מוזיקה, עושים את הסדר בבית, מנקים, אחר כך נראה סרט, כיף, כיף. אני אומר לכם שגם אחרי פסח אנחנו נמשיך לאכול את המצות עם בורמוליקוס, ארוחת בוקר עם סוכר, ארוחת ערב בורמוליקוס עם גבינה צהובה. גם זה המצאה של רינה, אני לא הכרתי אותה בעבר. בורמוליקוס עם סוכר, זה היה האוכל הבולגרי שסבתא שלי ואמא שלי עשו. וככה, זהו.